כמה טוב לחזור. עבר קצת זמן מאז הפרק האחרון, אבל כמו שאמרתי, יש עוד הרבה למה לצפות. אבל אני לא אבזבז לכם את הזמן וניגש ישר לעניין הפעם. כל מי שמכיר אותי יודע, אחת הסדרות האהובות עליי היא בובספוג נכנס מרובע. ואני לא היחיד, ובצדק. הסדרה היא אחת הסדרות האהובות ביותר לילדים, ובכלל בניקולודיון. אבל כמו בכל צד טוב, יש גם צד רע. והיום אנחנו נדבר על דמות, שאולי היא הדמות שהכי סבלה בסדרה אי פעם. הדמות שכמעט סובלת כל פרק מחדש. דמות שניתה בדיחה אחת גדולה. זהו סיפורו של שלדון ג'יי פלנקטון. הגיע הזמן שבמקום שאדבר על האהבה שלי לסדרות ולדמויות ומה רק טוב בהם, להראות גם את הדמויות שסבלות. מכתיבה רעה, התעללות מנטלית ופיזית בסדרה, ובעיקר בהשפעה על הדמות.